בעבר לא היו פה הגורים. ייבשו את החולה, היה פשלה לא נורמלית. לפני 20 שנה החליטו עוד פעם להציף אותה מחדש. תמונה כזאת, כמו שאתם רואים ושומעים כאן, יש אולי עוד מקום אחד בעולם שאפשר לחוות את הדבר הזה. אתה רואה את החרמון ואת הגולן, אתה רואה אלפי ציפורים, גם בדקות הכי קשות של הריצה, כשאתה רואה את הטבע, אתה ישר מתעודד. לראות את הציפורים חולפות מעליך בגובה נמוך, זה חוויה בלתי רגילה. בישראל עוברות בנדידה 500 מיליון ציפורים. אין דבר כזה בעולם. אגם, מלא ציפורים מסביב, שקט, וזה נותן פשוט אפורה מושלמת לריצה טובה. אם הייתי רוצה שתעשו כתבה על ציפורים, לא הייתם מגיעים. מרוץ האגור באגמון החולה, שזה נחשב היום לאחד מעשרת אתרי הצפרות המובילים בעולם. מרוץ הכי יפה בארץ, מתחרה במסלולים באירופה, מרוץ שיזמנו אותו לפני 3 שנים. המסלול פה נחשב מאוד מהיר, בגלל שהוא שטוח, בגלל שאין בו הרבה פניות, אין מכוניות שמפריעות. הנוף, משהו מטורף, כיפי, מקום טוב לעשות תוצאות טובות. אין מקום בארץ שאתה עושה ריצה בבוקר ואתה שומע את הקונצרט הנפלא הזה, תאמין לי, שם בכיס הקטן את הפילהרמונית. אנחנו באנו לכאן קודם כל בזכות הטבע הנפלא והמטרה החברתית שהוא מייצג. בוקר טוב לכולם. שלושה מקצים, 10 קילומטר, 5 קילומטר, ומרוץ הפשוש לקילומטר. אני חושב שאם תסתובב פה תראה שלא מעט יחידות התייצבו באופן די מרשים. המון אנשים באים. זה חלק מה-DNA של המשרד, רואים את זה פה. משנה לשנה, כמות האנשים שאנחנו מביאים מהמשרד הולכת וגדלה. אנחנו מטמיעים את הספורט כחלק מאורח החיים שלנו, רואי חשבון שלא רצים ולא ספורטאים, כנראה לא מאזנים את המאזנים מספיק טוב. זה השחרור הכי טוב שיש. הרי זה ידוע שריצה משחררת חומרים לגוף שמרגיעים את הנפש. כאן זה משאב טבע, ואני לא מדבר על גז ונפט, אני מדבר על אגמון החולה ועל הציפורים. ומי שרץ פה, הלב שלו מתמלא בטבע. לצערי, אנחנו חיים בעולם שאם לא נחשוף את זה לציבור, זה לא יישאר. זה לא יהיה כאן בעוד כמה שנים, ואנחנו צריכים להכיר בזה. נהדר, נהדר. השטח מדהים, הטמפרטורה, המזג אוויר, הנוף, האנשים, ריצה מושלמת. יש מה לראות, ציפורים כל הזמן, אגורים, אתה מסתכל, קצת מסיח את הדעת, אבל מסלול מדהים. קודם כל, מרו, שיפר את התוצאה של השנה שעברה. 30-34, זה סי מסלול פה, וכמובן ניצח את הריצה שזה הכי חשוב. היא גם לא נעשתה פה סי מסלול, 35-11, ידיד the course record. אוקיי, תנק יו, אני לא. נתחיל בטיול של חברים, סביב לאגמון, ואז אמרנו בואו נעשה מרוץ, ותראה איזה יופי. החיבור של ריצה וציפורים זה הפנינג יפה, וזה ילך ויגדל. לנוף, הציפורים, הצעירים, הרצים, היה מדהים, מדהים, מדהים. 1, 2, 3, תבואו מהמרכז לרוץ למרוץ האגור. נתראה למרוץ האגור 4. יש כאן עכשיו 35,000 אגורים, והם חיים יחד עם חקלאות. והמרוץ הזה הוא חלק מהעניין הזה. אז טובים גם בציפורים. לא טובים, אנחנו מובילים בציפורים.